קצת פחות מ-2,500 סטודנטים למשפטים ניגשו לבחינות ללשכת עורכי הדין בשבוע שעבר. 70% מהם, שיא של אי פעם, נכשלו. האם רמת הסטודנטים ירדה או שבלשכה מצאו דרך חדשה לעצור את האינפלציה במספר עורכי הדין בישראל? שלום לעורך הדין אפי נווה, יושב ראש הלשכה, ושלום לחנה אברמוביץ', סטודנטית למשפטים ויושבת ראש אגודת הסטודנטים במסלול האקדמי במכללה למינהל. שלום וברכה. איך אתם מסבירים את הנתונים? אני חושב שמי שצריך לתת את ההסברים זה לא לשכת עורכי הדין, אלא חלק מהמכללות למשפטים, שהתוצאות של הבוגרים שלהם איומות ונוראות. לא אנחנו צריכים לתת הסבר. נמוכות משל האוניברסיטאות? בוודאי, הפערים הם מדהימים. אחוז המעבר בין בוגרי האוניברסיטאות הוא 70%. אחוז המעבר, אלה שניגשו בחינה הראשונה בקרב בוגרי המכללות, 33%. יש אנשים שניגשו לבחינה שנייה מקרב בוגרי המכללות, 621 סטודנטים. הציון הממוצע שלהם, אחוז המעבר שלהם הוא 21%. 438 סטודנטים ניגשו לבחינה שלישית ומעלה, אחוז המעבר שלהם הוא 4%. 4% זה אומר 16 מתוך 438. זה ההסבר לירידה הדרמטית. בוא נלך רגע, זה אומר שהמכללות מוליכות שולל את הסטודנטים, לוקחות את הכסף. אני אומר לך מה זה אומר. תראי, אנחנו לא יוצאים נגד המכללות, ועורכי הדין שלומדים במכללות, יש שם עורכי דין מצוינים, אבל בכל מסלול את תמצאי בין 20 ל-30 עד 40 ולפעמים גם 50% של סטודנטים שלא יודעים איך נראית המכללה, לא פוקדים את ספסל הלימודים, סף קבלה לא קיים בכלל, אתה מספיק שאתה נושם, משלם 30,000 שקלים בשנה והתקבלת. איך זה נראה מנקודת המבט שלך? קודם כל יש לנו תחושה, ואנחנו יצאנו לשוחח בנושא, אנחנו מסכימים על המון דברים. זאת אומרת, המטרה הרגע הראשונה של להכיר את המקצוע ולצמצם את עורכי הדין, כולנו מסכימים עליה. הדרך בעינינו פסולה ולא נכונה. השם שיוצא פה למכללות ככלל, מה זה שם? זה מספרים, זה נתונים. אז קודם כל, גם האחוז של האוניברסיטאות ירד, ובסופו של יום, המטרה של כולם היא אותה מטרה, אבל הדרך לא נכונה, כי הם מתמקדים והם מכשילים בכוונה במבחן. עכשיו, המבחן מכשילים בכוונה במבחן. הבחינה אמורה להיות קשה לבוגר אוניברסיטה ובוגר מכללה. איך יכול להיות שמכללה ששולחת 624 סטודנטים לבחינה, אחוז המעבר 16%? הבחינה, שני דברים אני רוצה לומר. שני דברים אני רוצה לומר. קודם כל, הבחינה היא בחינה טכנית. היא לא אומרת איזה עורך דינתי, היא לא אומרת שום דבר. היא נטו עניין של שינון, ועניין של איך את עומדת בלחץ. האם זה אומר שאת עורכת דין טובה יותר או פחות אם עברת אותה? לא. אז מה? אני אענה לך. אז רגע, אז לא נעשה בחינה. לא צריך בחינה בכלל, קחו את הרישיון ישר. וזה משהו שהסכמנו עליו גם שיצאנו לדבר בנושא, ואמרנו, להפוך את הבחינה לבחינה יותר מהותית, להראות עורך דין איך החשיבה המשפטית שלו, ואז בסופו של דבר זה באמת ייצג. ולעשות את הכי קשה שיש. עכשיו שנייה, אין בעיה לשים את החסמים האלה. אבל רגע, אז באוניברסיטה מלמדים אז אומרת, גם באוניברסיטה אחוז ירד. גם באוניברסיטה אחוז ירד. אפשר לשאול? באוניברסיטה מלמדים שונה מהאופן שבו מלמדים במכללה? את אומרת, אם ישנו את הדגשים, אנחנו נפגין הצלחה יותר. אני לא לחסות, בכל מקום מלמדים שונה. בכל מקום, גם בין המכללות מלמדים שונה, אבל זה לא עניין. אנחנו באים ואומרים, אנחנו מסכימים איתכם. המטרה נעלה. הדרך לא דרך. קודם כל, מבחינתנו, ואמרנו מההתחלה. מה צריך לשנות? אז אני אומרת, לדאוג לזה שלא כל אחד יוכל ללמוד משפטים, שזה הפוך להיות מקצוע יוקרתי כמו ברפואה. נכון. לדאוג לזה שלא כל אחד יכול להתקבל. יש היום אין סוף מכללות, אבל המכללות, תראי, הבעיה שהמכללות, אין להם שום סינון, שום סף קבלה. אנשים מתקבלים אפילו בלי תעודת בגרות. אוקיי, דיברנו על המכללות, חוץ מהמכללות, כי אתה רואה שגם באוניברסיטאות, אגב, לא רק זה. רק שנייה, סף היורדים ירד. בשנה הבאה, בעקבות התיקון ברפורמה שנעשתה בחוק לשכת עורכי הדין, התווסף גם דין מהותי לבחינה. מה זה אומר? עד היום הבחינות עוסקות בפרוצדורה ובסדרי דין לפי החוק. החל משנת 2017, כבר מהבחינה הבאה אני מקווה, התווסף דין מהותי. נוכל לבדוק את הכישורים של הניתוח המשפטי והניסוח המשפטי של הסטודנט, כיצד הוא מבין את החומר. אני מבטיח לך שאנחנו נשב פה בעוד חצי שנה, ונשמע עוד פעם שהבחינה קשה, ויש לי תחושה שעדיין אחוזי המעבר במכללות, לעומת האוניברסיטאות, יהיו דרמטיים. ואז יספרו לנו, עכשיו הכנסתם דין מהותי, מה אתם גם רוצים שאנחנו נכיר את החומר עצמו? נגמר הזמן. אני מאוד מודה לשניכם. תודה רבה. אין בעד מה. הפסקה קצרה, מיד נשוב.